ערב טוב לכולם, חודש טוב ומבורך, ברוך השם, נמצאים ראש חודש תמוז. צריכים לא לשכוח שחז"ל לימדו אותנו שתמוז זה ראשי תיבות זמני תשובה ממשמשים ובאים. אנחנו אותו נתעורר באדון הסליחות, בן אדם עליך נרדם. אז כדי שלא נתעורר בסליחות, נתנו לנו כבר הכנה, חודש תמוז, ואחרי זה חודש אב, ואו-טו-טו אלול. זהו החגים, ימים נוראים, או-טו-טו תפוח בדבש. אדם צריך להתחיל להתכונן. אז כיוון שאנחנו כבר מתחילים את החודשים האלו של הקיץ, שהם מהווים באמת הכנה גדולה מאוד לקראת הימים הנוראים, אז כל אחד יתחיל כבר מעכשיו לעשות איזו התעוררות ולפשפש ולהתחיל לבדוק את מעשיו, כדי שיגיע לקראת חודש אלול טיפה עם שנותנים, רוצים לעלות בעלייה, לא מגיעים ישר, עושים איזה טיפה לפני כן קצת מהירות, כדי שיהיה הרבה יותר קל לעלות ולהמשיך אחרי זה בעלייה של הימים הקדושים האלו של ימי חודש אלול. אז זה לפחות החודש הזה שאנחנו נכנסים אליו, חודש תמוז. וידוע גם ברבותינו שחודש תמוז הוא חודש שהוא חודש לא פשוט. חודש מי"ז בתמוז מתחילים ימי אבלות, אחרי זה חודש אב. לכן אנחנו צריכים להתפלל שהקדוש ברוך הוא יהפוך את הימים הללו לימי ששון ושמחה, כדי שבעזרת השם, כשם שבימים האלו נחרב הבית והתחיל חורבן והתחיל גלות, כך יתהפך הכל, שבימים הללו יהיה גאולה קרובה לעמו בית ישראל. אנחנו השבת קוראים פרשת חוקת. אני רוצה לדבר על נקודה שקשורה גם לפרשת קורח של שבת שעברה וגם לפרשת חוקת, אבל זה יסוד שהוא יסוד לכל התורה כולה, שהוא נמצא בתחילת הפרשה, שמאוד חשוב כל פעם לחזור ולשנן ולשים אותו כנגד עינינו, כדי שהאדם יצליח להבין איך אנחנו עובדים את בורא עולם בצורה נכונה וטובה. בתחילת הפרשה התורה אומרת, זאת חוקת התורה. מה זה זאת חוקת התורה? מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבנו על פרשת פרה אדומה. פרה אדומה זוהי פרה שאדם שנטמע בטומאת מת, אז גם אם הוא יטבול בכל המקוואות שבעולם, הוא לא יתאר. ילך לים, ייכנס, יצא 10 פעמים, הוא עדיין יישאר בטומאתו. הדבר היחידי שיכול לתאר אותו זה אפר של פרה אדומה. פרה אדומה זה לא פרה רגילה. זה צריך לקחת פרה שכולה בצבע אדום, שאין בה שערות לא שחורות ולא שום צבע אחר, ואז הפרה הזאת צריכה להיות שלמה, שאין לה מום, לא קיבלה מכה, לא עלה עליה עול. יש לה הרבה תנאים, לא קל למצוא אותה. לכן חז"ל אומרים שלא היו הרבה פרות בעם ישראל בהיסטוריה. והפרה הזאת, אחרי שמוצאים אותה, שורפים אותה, לוקחים את האפר שלה ושמים אותו בתוך מים חיים, מזים על הטמא, והוא הופך להיות מטמא בטומאת מת, הוא הופך להיות טהור. וזה שמזה את המים האלו, מטהור הופך להיות טמא. היא מטמאה את הטהור ומטהרת את הטמא. ועל זה אומרת התורה, זאת חוקת התורה. אומר רש"י הקדוש, מה זה המילים זאת חוקת התורה? מבאר רש"י כך, לפי שהשטן ואומות העולם מונים את ישראל לשאול מה המצווה הזו ומה טעם יש בה. איזה היגיון יש במצווה הזאת של פרה אדומה? למה דווקא אדום? למה לא פרה ג'ינג'ית? למה לא בלונדינית? למה לא בצבע לבן? למה דווקא אדום? מה יש בה אדום? ולמה שלא עלה עליה עול? למה היא תמימה? איך יכול להיות שהיא מטמאה את זה, מתארת את זה? הרבה שאלות יש עליה. כל השאלות האלה, יש עליהן תשובה? ודאי שיש תשובה. אם בורא עולם מביא לנו פרה אדומה, הוא הסביר גם את הטעם. יש לה הסבר, יש לה טעם, יש לה הבנה. אבל אומר רש"י, אז כולם שואלים אותנו, תגידו, מה אתם עושים? אתם לוקחים פרה אדומה, עושים פה טקס, טקס לא מובן, מנסים להבין מה עומד מאחורי הטקס הזה. טוב, אז בואו נסביר להם. בא הקדוש ברוך הוא ואומר להם, זאת חוקת התורה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. אומר בורא עולם, לא מסכים לך לערער ולחפש ולבדוק מה הטעם של פרה אדומה. היחידי שידע את טעם פרה אדומה זהו משה רבנו, ויקחו אליך פרה אדומה. אפילו שלמה המלך שהיה חכם מכל האדם, נאמר עליו אמרתי החכמה והיא רחוקה ממנו. אז פרה אדומה, הטעם שלה יש לה טעם, אבל בורא עולם העלים את הטעם. וכאן שואל הבן, כל אחד מאיתנו צריך לשאול, ריבונו של עולם, למה? למה להעלים את הטעם? למה להגיד פרה אדומה זה חוק, גזרה, זה מה יש, תעשה? למה? אני מאוד חשוב לי להבין מה עומד מאחורי המצווה הזאת. יותר מזה, התורה לא אומרת זאת חוקת הפרה. מה היא אומרת? זאת חוקת התורה. מה זה קשור עכשיו לכל התורה? זו רק מצווה אחת פרה אדומה.
איך השייכות של המצווה הזאת שייכת לכל התורה? כך שואל האור החיים הקדוש, כך שואל הקדושת לוי, רב לוי יצחק מברדיצ'וב, ועוד הרבה. אני רוצה היום ללכת על מהלך של הקדושת לוי, והמהלך הזה יפתח לנו הבנה נרחבה בכל המושג של קיום שמירת התורה והמצוות. אומר הקדושת לוי כך, אני אריד את זה לשפה שלנו כדי להסביר איך בדיוק אנחנו מתנהלים בחיי היום יום. הקדוש ברוך הוא יצר את האדם ונתן לו חוכמה, נתן לו בינה, נתן לו דעת. במה נמדד אדם בשר ודם? שיש לו חוכמה. כשאתם רואים אדם שהוא שוטה, שאין לו שכל, שאין לו חוכמה, אין לו הבחנה, אין לו דעת, הוא פטור מכל המצוות. אין לו שום שייכות לקיום תורה ומצוות. למה? בשביל לקיים תורה ומצוות צריך להיות בר דעת. אפילו ילד קטן שאין לו עדיין דעת, הוא עדיין לא חייב במצוות. כשהוא מגיע לגיל מצוות, גיל 13, שאז הוא הופך להיות בר דעת, רק אז הוא מתחייב בקיום מצוות. זאת אומרת שהתורה מחייבת אותנו לקיים מצוות עם הבנה, עם שכל. לא רק קיום תורה ומצוות, כל מהלך חיינו מוטל על האדם להיות פיקח, להיות חכם ולחשבן כל דבר שהוא עושה. כמו שאמרו חז"ל, חכם עיניו בראשו. אדם שיעשה מהלך בלי מחשבה, ישקיע כסף באיזה דבר, כן, ילך, ישקיע באיזה מישהו שעבד עליו, שהוא עושה איזה פרויקט, קיצור, לקח לו את כל הכסף שלו, הוא יבוא בטענות לבורא עולם, בורא עולם יגיד לו, בעיה שלך, נתתי לך שכל, נתתי לך מחשבה, למה לא בדקת? למה לא חשבת? אדם קונה רכב, שם עליו 100,000 שקל, קח אותו לבדיקה, לא, הוא נראה בחור טוב. עכשיו פגשתי אברך לפני חודש, קנה רכב 60,000, לא קנה רכב ב10 שאתה אומר לו שווה להשקיע על הבדיקה. 60,000 זה רכב שבעוד לאברך זה הרבה כסף. אמרתי לו מה קרה לרכב? הלך המנוע. הוא הלך לבדיקה, אומרים לו, תשמע, המנוע כבר מראש. אמרתי לו, לא עשית לו בדיקה לפני שקנית? אמר לי, לא. בן אדם אמר לי, הכל טוב, היה בחור חמוד. אמרתי, למה צריך בדיקה? אמרתי לו, אכלת אותה. למה? זה נקרא אדם שלא פעל בחוכמה, התביעה היא עליו, לא על בורא עולם. כי בורא עולם אמר, נתתי לך כלים, תשתמש בהם, תבדוק, תבחן. אדם חייב והחוכמה תחייד בעליה, כך אמרו חז"ל. החוכמה היא מחיה את האדם. פעם אמרו לחפץ חיים, האם זה נכון שיש לך רוח הקודש? אמר, אני לא יודע אם יש לי רוח הקודש או לא, אבל אני יודע שאני לא טיפש. אפשר לעמוד עליי, לסובב אותי. אני חושב על כל דבר, כל דבר שאתה אומר לי, אני חושב עליו. זה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, שכל דבר שבא לפניי, עליו לחשוב ולהבין מה המטרה והדבר שאני עושה. יותר מזה, כל אחד מאיתנו שיתבונן, אנחנו לא אוהבים לעשות דברים בלי הבנה. לא אוהבים. מאוד מאוד חשוב לאנשים להבין מה עומד מאחורי הדבר. אתה נותן לבן אדם לעשות תפקיד בלי הבנה, זה הופך להיות מסורבל, קשה, מעצבן. זה אדם לא סובל את זה. כל העבודה שתיתן לבן אדם, תגיד לו, תקשיב, אתה צריך לשבור פה את הקיר. למה? ככה. מה זה ככה? אתה עובד אצלי, אתה תקבל משכורת, תעשה מה שאני אומר. הוא יעשה. אבל הוא כל הזה, הוא מנסה לחשוב מה הוא עושה פה, למה הוא שובר, זה לא הגיוני, זה מעצבן אותו. ואני אומר לו, תקשיב, אני רוצה לפתוח פה דלת, היא תהווה לי פתח נוסף, כי צריך להגיע אלינו איזו מכונה שלא תיכנס מהפתח הרגיל. אוקיי, הוא עושה את זה הרבה יותר בהבנה. אני פעם זוכר שאשתי, שתהיה בריאה, הייתה בהיריון, אז אתם יודעים, בתחילת ההיריון יש הרבה בחילות, הרבה הקאות. יש נשים, יש כאלה שלא מפריע להם, חוץ מן הכבוד להקיא, עובר חלק, ויש אנשים, אוי ואבוי, תגיד להם להקיא, מישהו דיבר איתי פה מהקהילה שבוע, אז כן, הוא לא הרגיש טוב, היה לו בחילות. אמרתי לו, אז תגיד, שתחרר, אוי ואבוי, אני מרגיש שאני מת. לא נושם, לא יכול לחשוב על זה אפילו, לא יכול. אני מבין אותו כי גם אני כזה. אבל, בכל אופן, אז זה מאוד מציב. למה אני צריכה להקיא? מה זה הדבר הזה? אז יש ספר של הבן איש חי, ספר חוקי נשים, ספר שהוא כתב אותו לנשים, ספר מדהים, חידות, משלים, דברי מוסר, בשפה שמתאימה לאישה. אז היה לי אותו בבית, אמרתי לה בואי נלמד אותו. שם הבן איש חי מדבר על חודשי ההיריון, ואז הוא כותב, תחילת ההיריון נשים מקיות. למה זה כך? אז הוא הסביר, כיוון שהילד נמצא בתוך בטנה של האישה, אז אנחנו צריכים שהילד הזה יהיה מלובן, יהיה מזוכח, יהיה נקי, יהיה טהור. לכן כל ההפרשות של האוכל והדברים יכולים לגרום להפרעה לילד. מה עשה הקדוש ברוך הוא בחוכמתו?
בתחילת העיבור שהילד זה הזמן של הקליטה, הזמן המסוכן ביותר, לכן זה בדרך כלל מתמקד ב3 חודשים הראשונים. האישה צריכה להוציא את כל הפסולת כדי שהילד יהיה יותר זך ויותר נקי. כשלמדנו את זה, פתאום זה הפך להיות הרבה יותר קל. למה? אני מבינה למה זה קורה, זה לא סתם איזה משהו מציק, אלא יש לזה סיבה. אז ההבנה גורמת לנו לעשות את הדבר הרבה יותר עם חשק, הרבה יותר עם רצון, הרבה יותר עם משמעות. כשאני עושה דברים בלי סיבה זה מעצבן, אפילו ילדים קטנים. אתה אומר לו, לך לחדר עכשיו, תסגור את הדלת. אבא למה? אתה אומר לו ככה. אבא ככה זה לא תשובה. הם לא אוהבים לשמוע את המילה ככה. הם רוצים להבין למה אתה משגע אותי לעשות כל מיני תפקידים. ולכן ככה אנחנו רגילים לחיות, וזה דבר בריא וזה דבר טוב. אבל כשמתרגלים לחיות בהבנה, פה יש בעיה גדולה, וזה מה שאנחנו הולכים להתמקד בה. מה אדם מתרגל כל חייו? שאני פועל לפי מה שהשכל שלי מבין. כשפתאום הגיע אליו כל מיני סיטואציות שהוא לא יכול להבין אותם, או שהוא מבין אותם בצורה מעוותת, הוא מתחיל לפעול ולעשות את הדברים בצורה בעייתית. הליקוטי מוהר"ן כותב שפרשת חוקת היא תיקון לפרשת קורח. למה? בואו תתבוננו רגע מה הייתה טעותו של קורח. קורח הגיע למשה רבנו ועשה דבר מדהים. אסף 250 ראשי סנהדריות, יצא לחלוק על משה רבנו. מה הוא טען נגד משה רבנו? אומרים חז"ל, הלך ועשה בגד של 4 כנפות עשוי בצבע כחול. הרי אתם יודעים שכתוב שאנחנו צריכים לשים ציציות לעשות פתיל תכלת. למה? חז"ל אומרים שהפתיל תכלת דומה לים, והים דומה לרקיע, והרקיע מזכיר לנו את כיסא הכבוד. לכן, וראיתם אותו וזכרתם. שמסתכלים על הפתיל תכלת, מה זה גורם לנו? לזכור את בורא עולם. מה עשה קורח? עשה טלית, בגד שכולו כחול, אבל בלי ציציות. בא למשה רבנו, אמר לו כבוד הרב, שאלה, תגיד, הבגד הזה צריך לשים בו ציצית? אמר לו משה רבנו, ודאי. מה זה משנה את צבע הטלית? ירוק, כחול, אדום, צריך. אמר לו קורח, מה ההיגיון? אם חוט אחד כחול פותר את כל הטלית, אז טלית שכולה תכלת לא תפתור את כל הטלית? שאלה טובה, נכון? עוד שאל אותו, אם יש לי בבית ספרייה מלאה בספרים, ספרי תורה, תנ"ך, כל הספרים יש לי בבית, האם אני צריך לשים בכניסה לבית מזוזה או לא? אמר לו משה רבנו, צריך. אמר לו, למה צריך? במזוזה מה כתוב? סך הכל רק את 4 פרשיות. פה בבית יש לי את כל התורה כולה, אז למה שזה לא יפתור במקום מזוזה? מה בעצם קורח עשה? מה בעצם קורח עשה פה? קורח לקח את הטעם של המצווה, ומהטעם הזה הוא ניסה לעשות חשבון, הבנה, להכניס את השכל שלו בתוך מה שהתורה אמרה. אם התורה אמרה שהסיבה היא בגלל שזה צריך להזכיר לי, אז מה הבעיה? אני יכול לעשות את זה בדרך אחרת. ברגע שהוא הכניס את ההבנה שלו לבפנים, הוא התחיל לעקור את כל התורה כולה, והוא הגיע לאן שהוא הגיע. באה התורה בתחילת הפרשה ואומרת, זאת חוקת התורה. אומר בורא עולם, תדע לך, ציוויתי אותך הרבה מצוות, ציוויתי אותך הרבה חוקים, אבל אף על פי שהסברתי והבאתי טעמים, אל תחשוב שאתה עושה את המצוות כי הסברתי למה. כי אתה יודע למה זה לא טוב? כי ביום שלא תבין מה טעם המצווה, אתה לא תעשה אותה. אומר בורא עולם, עליך לעשות את התורה והמצוות. למה אני עושה? כי כך בורא עולם ציווה. אני לא מבין כלום, אני מבטל את השכל, מבטל את הכל, ואני פועל. למה? כי כך בורא עולם ציווה. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. אתה לא יכול לערער, כי אם אתה תתחיל לחשבן ולחשוב ולהגיד איך הדבר הזה קורה, זה יגרום לך בסופו של דבר להתחיל לסטות מהדרך הישרה והנכונה, ולבוא לעשות בדיוק הפוך מחוקי התורה. וכשאדם נצמד לעשות את הדבר גם בלי הבנה, הוא יכול לשאול, אבל זה לא קשור להבנה שלי ולעשייה שלי. העשייה חייבת להיות, אחרי שאני עושה אני יכול לברר ולהבין למה אני עושה, אבל לא הלמה מגיע ראשון, אלא קודם כל מגיע העשייה. איפה רואים את זה בחוש? כל אחד מאיתנו, ברוך השם, זוכה להניח תפילין, נכון? מניחים תפילין של יד, שזה מכוון כנגד הידיים, שזה
המעשה, ותפילין של ראש כנגד המחשבה, ההבנה, נכון? לכאורה, מה היינו צריכים לעשות? להניח קודם כל תפילין של ראש, שזה קודם כל תבין, תלמד מה אתה עושה, ואחרי זה להניח תפילין של יד, אחרי זה תעשה. מה אנחנו עושים בדרך כלל? מניחים קודם כל תפילין של יד, ואחרי זה תפילין של ראש. אתה יודע למה? אומרים לך חז"ל הקדושים, בצירה אותך התורה וקשרתם אותם לאות על ידיכם, אחרי זה והיו לטוטפות בעיניכם. למה? קודם כל תעשה, ואחרי זה תלמד להבין האם אני מבין או לא מבין. זהו הסוד של נעשה ונשמע. עם ישראל עומדים במעמד הר סיני, והקדוש ברוך הוא אומר להם, רוצים אתם לקבל את התורה? מה הם אומרים? נעשה ואחרי זה נשמע. בא הקדוש ברוך הוא מתפעל, יצא בת קול ואמרה, מי גילה הסוד זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. מה הסוד המיוחד בדבר הזה? הסוד הוא שאני מבטא לדעתי ביטול גמור. אני עושה בדיוק מה שבורא עולם קבע, בלי הבנה. כי אם תתחיל לחשבן את ההבנות שלך, אתה תיכנס לבעיה קשה מאוד. כל אחד מאיתנו, במהלך החיים, ככל שהוא חכם יותר, ככה הוא הרבה פעמים מסתבך יותר. כי יש דברים שלא זזים מהחוק שבורא עולם קבע, או שאנשים אחרים קבעו. זאת אומרת, אם בורא עולם קבע שציצית, חוט של תחלת, גורם לך לזכור את בורא עולם, אז רק בחוט יש את היכולת והכוח לפעול. אבל אם תראה הרבה דברים של כחול, לא יעזרו. הראיה, מה אנחנו אומרים? חוט מזכיר את הים, נכון? אז מה יוצא מכאן? שמי שגר ליד הים, יש לו הרבה יותר יראת שמיים. ככה צריך להיות, כי הוא כל הזמן זוכר את בורא עולם. משום מה, לפי הבדיקה זה בדיוק הפוך. אלה שחיים על הים הם לא בדיוק טלית של כולת חלק. כן, הם הרבה יותר רחוקים. איך יכול להיות? בורא עולם אומר לך, זה לא הנקודה של הצבע. אני שמתי בתוך הדבר הזה עצמו את היכולת והכוח לפעול ולעשות, שהוא יזכיר לך. בדברים אחרים אין את זה. זאת אומרת, ככל שנגיע להבנה ברורה ומוחשית שזה מה שבורא עולם יצר, גם אם אני מבין, גם אם אני לא מבין, עליי לצעוד בדרך הזאת. הגמרא מספרת, מסכת בבא בתרא דף ע"ה, אומרת הגמרא, רבי יוחנן דרש פסוק. כתוב הפסוק בישעיה, ושערייך מאבני אקדח. מה כתוב שם בפסוק בישעיה? שלעתיד לבוא השערים של ירושלים יהיו עשויים מאבנים טובות ומרגליות. אמר רבי יוחנן, עתידים לעתיד לבוא למצוא יהלומים בגודל של 30 אמה, 15 מטר פלטה של יהלום, שישימו אותה על השערים כדי שיצרו פה שער יפה בחומות ירושלים שכולו עשוי מאבנים טובות ומרגליות. אומרת הגמרא, היה שם תלמיד אחד בשיעור, לגלג, צחק, אמר, כבוד הרב, היום אנחנו לא מוצאים יהלום בגודל של ביצה, אתה מדבר איתי על כזה 15 מטר שערים? נראה לי נסחפת קצת. לגלג. רבי יוחנן לא כתוב בגמרא שהגיב, לא עשה לו כלום. עבר זמן, אותו תלמיד הפליג בספינה. כשהוא מפליג בספינה, מה הוא רואה? מלאכים. רואה מלאכים לוקחים נסרים של יהלומים, גודל אדיר, חותכים אותם, מכינים אותם. אמר להם, מה זה? אמרו לו, זה אנחנו מכינים לעתיד לבוא לשערים. אז קודם כל נבין שהתלמיד הזה זה לא היה עוד ילד קטן, הוא היה מלאכים. נוסע בספינה, הוא פוגש מלאכים, תראה איזה כוח. חוזר מהטיול, ברוך השם, מגיע לישיבה, אומר לרבי יוחנן, כבוד הרב, אתה מה זה צודק? אתה יכול לדרוש את הדרשה הזאת, אין לך בעיה. ולא למה? אומר, הפלגתי בספינה, ראיתי מלאכים, סיפרו לי, ראיתי בעיניים שלי כאלו חתיכות של יהלומים. עכשיו אני אגיד לכם, אם אני הייתי פה בשיעור, אחד מהציבור פה היה אומר לי שהוא בדרך לתאילנד בספינה, פגש מלאכים, הייתי הולך לבקש ממנו ברכה. כן? אתה רואה מלאכים, הגעת או שהוא משוגע, אבל רבי יוחנן יודע, בחור אומר לו, ראה מלאכים, אדם גדול. מה אומר לו רבי יוחנן? רקע. מה זה רקע? ריק. אילולא לא ראית, לא האמנת?
נתן בו עיניו והפך אותו לגל של עצמות. הרג אותו. מה כתוב? אומרים חז"ל, דבר מאוד פשוט. אותו תלמיד לא האמין עדיין. לא האמין. הוא לא במדרגה של אמונה להאמין שיש כזה גודל של יעלום. בשביל זה לא מגיע לו למות. בשביל זה הוא צריך עוד פעם שער הביטחון, עוד פעם להתחזק באמונה וביטחון, עוד להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול הכל, יגיע לשם בעזרת השם. אבל שהוא חוזר לרבי יוחנן, ומה הוא אומר לו? כבוד הרב, ראיתי בעיניים, עכשיו אני יכול להאמין, עכשיו אני מבין מה שאמרת. אומר לו רבי יוחנן, הפסדת את כל מהלך העולם הזה, כי עבודת השם שלנו בנויה מדבר אחד מאוד פשוט. גם שאנחנו לא רואים וגם שאנחנו לא מבינים, אנחנו מאמינים באמונה פשוטה ועושים. כי השכל שלנו יכול רק לבלבל אותנו. ההפך, תעמיק, תחפור, אבל תמיד תזכור שזאת חוקת לא הפרה, אלא זאת חוקת כל התורה כולה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך שום רשות לערער אחריה. אתה חייב להבין שכל דבר, גם אם אני לא מבין אותו, כך עליי לעשות. אתם יודעים, דוגמה מאוד פשוטה. למה אתם דוגמה אישית? בואו נתקח דוגמה כללית. יש נשים מהדור הקודם שהן מכינות אוכל מאוד טעים, נכון? יודעות, ברוך השם, האוכל שלהם אתה טועם בלי עין הרע. באות הנשים הצעירות, אמא שלי עכשיו יש לה אוכל שהיא מכינה אוכל טעים, אשתי באה, רוצה ללמוד איך מכינים, קשרת אליה, אמא, תגידי, אני רוצה להכין את הקציצות שאת מכינה, איך מכינים? מה הבעיה? לוקחת בשר טחון, שמה בקערה, קצת פפריקה, קצת מלח, קצת פלפל שחור. אומרת לה אמא, רגע, מה זה קצת? אומרת לה ככה, עם העין. מה זה עם העין? תסבירי לי, מה זה עם העין? אני יכול לשים עם העין חצי בקבוק? מה, את לא מבינה אותי? ככה, תשימי. אומרת לה, כפיות, יש משהו? אומרת לה, מי עובד עם כפיות? אנחנו לוקחים, שמים ככה, וזה יוצא, זה ככה עובד. אז פעם שאלתי את אמא שלי, למה את לא מכינה עוגות? מכינה. זאת אומרת לה, אני לא בנויה לה, תמדוד פה חצי כוס סוכר, שתי כוסות שמן, לא בנויה, אני, הכל לפי העין. מה הבעיה שקורית? תחשבו לעצמכם שבאדם לוקח מתכון, אוקיי? הוא רוצה להכין עוגת גבינה, יש לו מתכון מאוד ברור. צריך 1 חמאה, 3 כוסות שמן, 2, לא יודע, פודינג, כל החומרים שצריך. הוא יושב בבית, עכשיו אין לו חלק מהמוצרים, אז הוא עושה חשבון פשוט. רגע, אם כתוב 1 חמאה ואין לי חמאה, אני חושב ש3 קופסאות גבינה יכול להוות תחליף. זה פחות או יותר רוצה אותו דבר. וכוס כפית בלח, נוריד פה בבלח, נפסיד בסוכר. הוא עושה את זה לא מדויק. אתם יודעים מה יצא בסוף? אף אחד לא יכול לאכול את העוגה הזאת. למה? כדי שהמתכון יצא כמו שצריך, מה צריך לעשות? בדיוק. אל תנסה להבין למה הוא כתב ככה. מה ההיגיון שהוא רשם? דווקא כפית וחצי פודינג. מה, נו באמת, זה קריטי 2 כפיות? כן, זה קריטי. למה זה קריטי? הוא ישב להכין את המתכון, והוא ידע במדויק שזה מה שיוציא את הטעם. תעשה יותר או תעשה פחות, זה לא יצא אותו דבר. כשאנחנו באים לחוקי התורה הקדושה, בא הקדוש ברוך הוא ואומר, רבותיי, אלו החוקים, אלו המצוות, אלו הגזרות. אין לי בעיה שתחפור ותלמד ותעמיק ותבין כל מצווה ומצווה למה ייקח. אבל שלא תטעה לרגע לחשוב שעם השכל שלך אתה יכול להבין משפטי אלוקים חיים. אתה רוצה לנסות להבין איך בורא עולם מנהיג את עולמו, אתה רוצה להיכנס לחשבון להגיד למה זה חייב להיות ככה מדויק. קשה לאנשים לפעמים לתפוס את זה. הוא מניח תפילין, זה חייב להיות מרובע. מה אתה מרובע? שחרר קצת, מה יקרה אם זה יהיה טיפה? אתם יודעים, אם הקרן אחת נפגעה ואז זה כבר לא מרובע, תפילין פסולות. אם הרצועה היא לא בגודל כזה, זה פסול. בראש של העולם, למה? מה אתה יותר מדי מקפיד? מה אתה יותר מדי דקדקן? אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך בני היקר, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. אתה לא יכול אפילו להבין ברגע הכי קטן איך אני מנהל את העולם. כל דרך שאנחנו מקבלים, כל קיום התורה והמצוות, כל ההבנה בעבודת השם חייבת לפעול בדרך הזה, שאנחנו לא מבינים כלום. אנחנו עושים
בצורה הפשוטה ביותר, לפי איך שבורא עולם ציווה, לפי איך שבורא עולם הנהיג, ואנחנו הולכים בזו הדרך, כך אנחנו מגיעים לשלמות קיום התורה והמצוות. הדבר הזה היא הנקודה החשובה ביותר באמונה וביטחון בכל מהלך חיינו. כי כאשר האדם מתבונן, כשאדם מתבונן רגע אחד, אם אתה מתרגל להבין הכל, אתה מתרגל להבין כל דבר, אז שקורה משהו לא מובן, מה קורה לך? אתה מתחיל להתמרמר, אתה מתחיל להגיד בורא עולם למה? איך יכול להיות שזה קורה כזה דבר? אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים, אחת השאלות הקשות ביותר שתמיד שואלים אותה, ומשה רבנו כבר שאל אותה, זה מדוע צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. למה באמת זה כך? למה? מה ההיגיון? צדיק אמור להיות לא טוב, רשע אמור להיות לא רע. התשובה לכך היא, בורא עולם בכוונה מסדר את העניין בצורה הזאת כדי שתבין שלא כל מה שאתה רואה מובן. לא כל מה שאתה רואה מובן. בכוונה אני עושה לך דברים לא מובנים כדי להרגיל אותך, להגיע להבנה ברורה שאני עושה דברים גם בלתי מובנים. אתם יודעים, בחינוך ילדים יש כלל, שתמשו בזה בעדינות. כשאדם מחנך את הילדים שלו, היום יש דור כזה שכל דבר צריך להסביר לילדים. כל דבר צריך להסביר לילדים. אל תאכל את זה כי זה יגרום לך ככה, אל תיגע בזה, זה מסוכן. זה טוב להסביר לילדים, אבל אומרים כל האנשי חינוך, חשוב מאוד לילדים להגיד להם פעם בכמה זמן לעשות מטלות בלי הבנה. למה אתה עושה את זה? כי אבא אמר. הוא מתפוצץ מזה. אתם יודעים מה זה גורם לו? מרגיל את הילד להגיע להבנה שעליי במהלך החיים לעשות דברים גם אם אני לא מבין אותם. גם אם אני לא מבין אותם. אתה לא יכול להסביר לילד קטן כל מיני דברים שהם גבוהים מבינתו והשגתו. אז מה, אז בגלל שהוא לא מבין הוא לא יעשה? לא. אתה עליך להבין שמה שאתה יכול להבין תבין, אבל מה שאתה לא יכול להבין אתה עדיין מוכרח ומחויב לעשות, כי זה הציווי. כשאנחנו באים מול ציווי השם אנחנו חייבים להבין שהעולם מנוהל בצורה מדויקת ומדוקדקת. אם אני מצליח להבין, מצוין. אבל גם אם אני לא מצליח להבין, אני לא סוטה כהוא זה מציוויי התורה ומדרך התורה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. כאשר מגיעים מול סיטואציות במהלך החיים של אמונה, של ביטחון, של מקרים קשים שהאדם עובר, האדם שואל את עצמו בורא עולם למה? אומר לך בורא עולם תדע, כל דבר שעובר עליך, כל דבר שנראה לך לא מובן, תדע שהוא עדיין מגיע מכוחי ואתה חייב לקבל אותו, חייב להגיע לשם. הייתי היום סיפור, שמעתי יותר נכון, היה אחד מגדולי הרבנים, מרח לי השם שלו עכשיו, שהוא היה ההורים שלו סיפר שהם היו גרים בהונגריה, וכולם ברוך השם עלו פה עלו לאמריקה, סליחה, עלו לארץ ישראל. אבריה שכטר היה מפורסם, היה מגיד גדול, נפטר לפני כמה שנים, והוא סיפר שההורים שלו וכל המשפחה כולם ניצלו מהשואה. כולם עלו ממש שנתיים לפני שהשואה התחילה, כולם עלו פה לארץ ישראל. אז הוא אמר שסוד ההצלה היה בניסים גלויים. מה היה? אמר שהם גרו בהונגריה. איך הם גרו בהונגריה? ההורים שלו זייפו תעודות שהם הונגרים. מי שהוא יליד הונגריה, מי שהוא תושב הונגריה, יכול לגור פה. מי שלא, היו זורקים אותו מהמדינה. אז הם זייפו תעודות וגרו בהונגריה שנים רבות. יום אחד עשו בדיקה פשיטה, גילו שהתעודות מזויפות. זה היה בשנת תרצ. הרבה לפני שהגרמנים עלו לשלטון. גילו אותם והתחילו משפטים. עצרו אותם בהתחלה והתחילו להוכיח זה מזויף, זה לא מזויף, מי קיבלתם, מה קיבלתם. משפטים נמשכו 8 שנים. 8 שנים הם אוסרים אותם, שחררים אותם, מביאים ראיות, מחזירים ראיות, דיונים על דיונים. עד תרצ הם עוברים מסע של צרות וייסורים על מה? האם התעודות הם בסדר או שלא. מגיע בתרצ דיון האחרון להכריע האם יגיע להם עונש או לזכות אותם. דיון מכריע. יושב האבא של רבי יאיר שכטר, שהוא היה אדם גדול בפני עצמו, והוא שואל את העורך דין, תגיד, מה נראה לך הולך להיות פסק הדין מחר? נתכונן. אמר לו, אם השופט יפסוק 6 שנים מאסר, זה אומר שהצלחנו במשפט בצורה יוצאת מן הכלל. אומרת בכלל, הוא הולך עליו. אז הוא אמר לו, תקשיב, סיכמתי איתך לשלם לך מה שמגיע לך.
קח עכשיו את הסכום, אל תבוא מחר לדיון. תגיד, אתה נורמלי? איך תגיע בלי עורך דין, זה מה שאמרתי לך 6, זה... לא, אל תתערב לי. מה אכפת לך? אתה עשית את זה בשביל כסף, נכון? הנה, קיבלת את הכסף, לך שחרר אותי. טוב, אני עוד יותר טוב לי. הלך. למחרת, הוא מגיע לדיון, בביטחון גמור בהשם, עומד מול השופט, השופט מתחיל בדיון, והוא שואל את הנאשם, איפה עורך דין? ולא, אין לי עורך דין, אני מייצג את עצמי. טוב. ההוא, התובע, מציג את הטענות, ואז מגיע לנאשם, נו, מה הטענות האחרונות לפני הכרעת פסק הדין? אומר לו, תקשיב טוב אדוני השופט, יש רק בורא אחד לעולם שמנהל אותו, והוא היחידי שנותן חוכמה ושכל והחלטה לשופטים הנכבדים להגיע להחלטה הנכונה. ולכן אני בכלל לא פונה אליך, אני פונה לבורא עולם שייתן את המחשבה הנכונה ואת ההחלטה המכריעה כדי שתצא האמת לאור שאני זכאי. וישב. אתם יודעים מה זה עשה בבית משפט? זה לא עכשיו אתה עומד מול שופט יהודי שנגיד עוד ניחא, שופט גוי, אתה עומד מולו ואתה אומר לו אתה כלום, יש פה בורא עולם, הוא המחליט ואני לא סופר אותך, אבל בביטחון, לא התחיל גמגן, עומד מולו בכל הכוח. שופט הזדעזע. אמר השופט, רבותיי, הפסקה. יצא לחדר כנראה להתעשת, חוזר אחרי רבע שעה, מקריא את פסק הדין בקול. אומר אדון שכטר, אתה אדם מדהים, אני מתפעל מהעוצמה שלך לעמוד מולי ולהגיד את האמת בלי להניד עפעף. אני רואה פה אדם ישר והגון, אני מזכה אותך מכל אשמה. שלום, פטור לגמרי. אבל תנאי אחד יש לך בהחלטה, שתוך שנה עליך לעזוב את הונגריה. שתק? קם אדון שכטר, אומר לו, אדוני השופט, קיבלתי את פסק הדין, מקבל בהכרעה, הכל בסדר. אבל איך אני עוזב את הונגריה? אז להוציא ויזה לאמריקה או לארץ ישראל, סיפור מהפטרה. מי יוציא לי ולכל המשפחה שלי ויזה? אומר, טענת טוב, אני מצווה את ממשלת הונגריה לדאוג לכם לוויזות בחודשים הקרובים לארץ ישראל או לאמריקה, היכן שתבחרו. יצא רוקד. יוצא. קראו לו מהממשלה, דאגו לכל הוויזות, תרצ"ט, הוא וכל בני משפחתו הגיעו לפה לארץ ישראל. שנה אחרי התחילה השואה האיומה ולא נשאר שם מכל הונגריה זכר. הוא אומר לעצמו, תראה מה זה, 8 שנים אנחנו סובלים צרות ואיסורים, תביעות, משפטי, רדיפות, קורא לעורך דין, מחזיר אותי בחזרה. אתה לא מבין מה הולך איתך. למה? בורא עולם, מה אתה עושה איתי? שחרר אותי כבר מהתביעה הזאת. מה עשיתי בסך הכל? באתי לגור במקום שאני אוכל לשבת בשקט ובשלווה. אומר לך בורא עולם, בני היקר, תבין, אני מכין תרופות למכה קדימה ארוכה מאוד. אתה צריך עוד 9 שנים להינצל אתה וכל משפחתך מתופת. איך אני אציל אותך? יש לי הרבה דרכים, אבל אני צריך דבר אחד במהלך הדרך, שאתה תישא עיניים לשמיים ותגיד, אבא, לא יודע, אני לא מבין מה אתה עושה בעולמך, אבל אני יודע דבר אחד, שזהו הדבר הטוב ביותר עבורי. גם אם אני לא מבין, אני ממשיך להיות עיקש ולתפוס בך בכל הכוח. זה קשה, קשה מאוד במהלך החיים. שאתה פתאום עומד פה בחוץ ואתה מקבל איזה דוח, אתה יוצא ואתה רואה איזה פקח, מרגיש מעצמו מינימום שהוא ראש העיר, הוא מתחיל לו לצעוק עליך, ועוד לבזות אותך, ועוד להתעצבן עליך. אתה צריך להוריד את הראש ולהגיד, מי זה בכלל? זה הפקח? לא הפקח, לא כלום. בורא העולם החליט עכשיו להסיר ממני כמה וכמה צרות, הביא לי איזה דוח קטן, 200 שקל, 150, 100, 250, לא משנה, לפתור לי את הבעיות. אני לא רואה את זה בשכל, אני לא מבין, ודווקא היום היה לי יום טוב. בכלל, אתה נכנס עוד להתפלל בנץ, החלטת חיזוק, אמרת יאללה שחית, הפעם באמת אני מתחיל להתחזק. 5 בבוקר השעון קצת 7, אתה מתחבט עם עצמך, אני אקום, אני לא אקום. יאללה, היום מתחזק, שחרית. אתה קם עם כל הכוח, מעיף את השמיכה, שוטף פנים, מניח תפילין איזה לשם ייחוד. מגיע לתפילה פה, באיזה כוונות, 18 בדבקות.
אחרי התפילה אתה אומר, תשמע, אם כבר עשיתי את זה, יש לי עוד רבע שעה חוק לישראל. מוציא חוק לישראל, קורא אותו בכוונה, ברוך השם, מי מאושר ממך? יצאת מהבית הכנסת, מה מחכה לך על השמשה? דוח. ריבונו של העולם, אתה הגיוני? אני כבר חודשיים יושב בבית, לא קם להתפלל, ברוך השם לא מקבל שום דוח. בדיוק היום, קמתי, התחזקתי, התקרבתי אליך, וזה מה מגיע לי. אתם יודעים מה זה קורה לו באותו רגע? מה הוא אומר? איזה בסה, סתם קמתי לתפילה. זה הנקודה הזאת עכשיו שאמרת, זה הסוכריה שהבאת על היצר הרע על הבוקר. למה? אתה הרגת את היצר הרע. הרגת אותו, גמרת עליו, הבאת לו עכשיו על הבוקר בוקס. הוא אומר, וואו, זה מתחיל לעשות לי את זה קבוע, אני אכלתי אותה. ומה אני חייב לעשות לו? שהוא יחזור בו. נקרא תוהה על הראשונות. תוהה על הראשונות זה אומר, אני מתחרט על מה שעשיתי. לא יודע מתי אמרתי את הדוגמה הזאת פה בשיעור אחר. אותו דוגמה יכולה להיות, אדם מארח שבת, מחליט לעשות הכנסת אורחים. מה? מזמין את כל המשפחה של אשתו. לא פשוט, 10 נפשות, הוא מארגן מצעים, האשראי כבר מסכן, גמור, אומר לכבוד שבת קודש, הכנסת אורחים, שלם, כל השבת ילדים קופצים לו על הראש, והוא סבלני, לא רואה בלגן, לא רואה צעצועים, לא רואה משחקים, הם צועקים, זורם, הוא לא נח צהריים, הכל הוא ביטל. מגיע מוצאי שבת, איך שהם הולכים, ואז אשתו מתחילה יריות. מה, אתה ככה, ואתה ככה, ואתה ככה, ואתה ככה? ואז הוא אומר לעצמו, למה עשיתי את זה? למה? למה הזמנתי אותם? תראה איפה זה הוביל אותי. הצאת את המשפט הזה מהפה, הפסדת. הפסדת, למה? למה אתה מפסיד? כי היצר הרע אומר, תוהה על הראשונות, איבד שכרו. אתה אומר לעצמך, מה אני צריך? למה עשיתי את אותה מצווה? איבדת את השכר של המצווה. כל מה שהשקעת כל השבת, הכל הולך לטמיון. כשאדם מתרגל להבין, גם אם אני לא יודע, גם אם אני לא מבין, גם אם אני רואה דברים מוזרים, העיניים שלי לא מצליחות לתפוס אותם, אבל עדיין אני נצמד להבין שיש פה בורא שמנהג את עולמו בצורה ברורה, בצורה מכוונת, בצורה הכי טובה שיכולה להיות, האדם מגיע לישועה. תראו סיפור היום. היה אישה שהייתה צריכה לעשות איזה ניתוח קטן כדי היה לה שבר. ניתוח קטן שעושים 3 חורים קטנים, מכניסים, יוצאים, ניתוח יומי, מגיע בבוקר, מתאשפז, איש התאוששות, כבר בערב משתחררים. הגיע לאחד הבתי חולים הגדולים פה בארץ כדי לעשות את הניתוח. הגיע לפני כן טרום ניתוח, עשו לה את כל הבדיקות, הגישה את כל מה שצריך, אומרים לה תבוא יום שלישי, צריך צום 12 שעות, 7 בבוקר, בעזרת השם נכנסת לניתוח. אז אם היא 7 בערב, לא אכלה, לא שתתה, סדרת הילדים בביסיטר, בעלה איתה והלכה. מגיעה לניתוח, נכנסת לזה 7 בבוקר, חכה, הוא אומר, תתארגני, גברת כבר, לא יודעים מה זה בתי חולים. שעה זה לא שעה, הוא יצא לניתוח חירום, הוא חזר משם, 12 בצהריים, עוד לא הכניסו אותה. מגיע ב-12 האחות, אומרת גברת, ברוך השם, עכשיו נכנסים לניתוח. המנתח התפנה, נכנסים, תארגני. מתארגנת, נכנסת כבר לחדר, לפני החדר ניתוח, יושבת שמה, מתייבשת. חצי שעה, מוזר. אתה בא לה משהו פה מוזר. 2 בצהריים מגיעה האחות, אומרת לגברת, יש בעיה. מה הבעיה? אין לנו מרדים. לא זאת אומרת, אין לכם מרדים. לא הלכתי לבית חולים של סנדלרים. מה יש לכם פה 20 חדרי ניתוח פעילים? איך אין מרדים? אמרה, תקשיבי, המרדים עבד כל הלילה. המרדים הזה ספציפי שהוא אמור להיות פנוי, עייף, אמר, הוא לא מסוגל, הלך לישון. אתה עצמני, נצחוק, מה עכשיו? אומרים לגברת, מצטערים, אנחנו מתנצלים, אין לנו מה לעשות, אין מרדים. אז מה היא אמורה לעשות? תחזרי לבית, נקבע לך תאריך אחר. לא נורמלי, אני 7 בערב אתמול בצום, 2 בצהריים, רבע, סדרתי בביסיטר, תכננתי לעצמי את היומן. אני סובלת מכאבים לבינתיים מאותו... למה? אין לנו מה להגיד לך, זה מה יש. טוב, צעקות, תתעצבנה, אומרים לגברת, נפצה אותה. נתנו לה תאריך תוך 2 שבועות, והניתוח לא יעשה את זה, זה ניתוח קטן, לא יעשה את זה עוד איזה מישהו, יעשה את זה מנהל המחלקה. טוב, ניסתה לחזק את עצמה בביטחון, קיבלה באהבה. אחרי 2 שבועות, מגיעה, באמת אמרו לה תור ראשון 7 בבוקר, הפעם לא התעסקו איתה מסכנה, נתנו לה בזמן, נכנסת לניתוח, מנהל המחלקה מבצע את הניתוח, היא יוצאת בחדר התאוששות ובעלה מגיע. אומר לה, בעלה, תקשיב, הניתוח היה אמור להיות שעה, ערך 4 שעות. משהו מוזר. עוד לא דיברו איתי הרופא, אבל... ואז מגיעה האחות, היא אומרת לה, את לא מבינה, כל המחלקה פה מדברת על המקרה שלה. מה קרה?
אומרת שפתחו לטפל בשבר, היה שם גידול קטן, צמוד לשבר, שמנהל המחלקה, שהוא מומחה גדול, זיהה אותו. הוא מהר הצליח להוריד אותו ולנקות את כל השטח, ושלח את זה לביופסיה. אומרת, תדעי לך, אם היית מנותחת לפני שבועיים, על ידי המנתח השני הזה, הוא לא יודע לזהות את זה בכלל. זה כל כך קטן שלא רואים אותו בצילומים אפילו. לא היה מזהה את זה, הוא לא בקיא בדבר הזה, היה מתמקד בשבר, מתקן, סוגר, ואוי ואבוי, מתי שהיית מגלה את זה כבר לא היה. חזרה תשובת הביופסיה, גידול ממהיר מסוכן מאוד. אומרת לעצמה, תראה מה זה. קדוש ברוך הוא הביא אותי, נתן לי צום, שיחקו איתי, אני יושב עם עצמי ומתבשל, למה בורא עולם? מה ההיגיון? ישבתי כל כך, תכננתי, אמרתי תהילים. אומר לך בורא עולם, בני, תפסיק כבר לחשוב שאתה מבין. אתה לא מבין איך אני מנהל את העולם. אתה חייב להכניס לעצמך לראש עם כל החוכמה שלך, ועם כל השכל שלך אתה לא תבין אפס קצהו, אין לך שום יכולת ותפיסה. למה הוא כן, למה הוא לא? למה הוא זוכה להתחתן מיד, מגיע גיל 20 הוא רוצה להתחתן, הוא חושב שבוע אחרי הוא מתחתן. השני מסכן כבר 30, מבקש ומחפש ולא מוצא. אחד מתחתן, עוד לא התחתן, ברוך השם כבר פרי בטן. השני מחכה ומחכה. חבר עולם, יש לי תוכנית, יש לי מהלך, סבלנות. אתה לא מבין אותי, אני לא מבקש ממך להבין אותי, אתה אין לך יכולת לתפוס. אבל ככל שתחדיר ותחדיר ותחדיר שאני לא יודע כלום ולא מבין כלום, אבל אני נצמד לבורא עולם, זה יעמוד כנגד עיניך. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות להעלה אחריה. אנחנו לא יודעים כלום. התמימות הזאת, הפשטות הזאת, זוהי שלמות כל התורה כולה. אסיים לכם בדבר אחרון, סיפור שכל הגדולים היו מספרים אותו בפרשת חוקת. היה כומר, רשע גדול, שהוא היה אוהב לעשות משפט מול כל מיני אנשים, ואם הוא היה מנצח, הוא היה אחרי זה גוזר עליהם גזרות. יום אחד הוא הגיע לאיזה כפר והצליח לפעול שם בזה שיעשה ויכוח עם היהודים. הוא היה כומר מלומד, יודע לשון הקודש, יודע את כל התורה, מלומד מאוד. והוא קבע שהוויכוח יעשה על גשר מעל נהר מאוד מסוכן, והוא יתווכח עם עוד יהודי, מי ינצח? עומדים שם שומרים, באותו רגע מי שהוא לא יודע תשובה, זורקים אותו לתוך המים למוות. היהודים נבהלו, לא היה להם פיקח בעיר, את מי ישימו, חיפשו, היה להם איזה חיית, אמר אני מוכן ללכת. אני סומך על בורא עולם, מי זה הקטנצ'יק הזה? אני אנצח אותו. הוא לא ינצח, אתה אפילו לא יודע מה הוא יודע, אתה לא בקושי יודע לקרוא, לכתוב. אני הולך. טוב, מגיעים לזה, עובדים בדוכן, הכומר מסתכל, אומר, הביאו לי את החיית של העיר הפשוט הזה, איך אני? הכומר אמר, יאללה בוא נפיל אותו. אמר לו הכומר, תתחיל אתה ראשון, שאל אתה שאלה ראשונה ואני זה. אמר לו היהודי בלשון הקודש, עכשיו כל הגויים מסביב לא יודעים לשון הקודש, אמר לו תסביר לי מה פירוש המילים אנוכי לא ידעתי. אז הכומר עונה לו בשפה הפולנית, אמר לו בפולנית אני לא יודע. שמע את זה השומרים, אני לא יודע, תפסו אותו, זרקו אותו למים, הרגו אותו, ברוך השם. כן, יעבדו כל אויביך השם. כולם יגבים את היהודים, שמחים איתו, איזה גאון. אז באו ליהודי אחרי זה, אומרים, תגיד, איך חשבת על הרעיון? איך חשבת על הרעיון הזה? אמר להם, מה זאת אומרת? אני פתחתי בחומש כתוב אנוכי לא ידעתי. הסתכלתי במפרשים, הם כותבים אני לא יודע. הסתכלתי בתרגום עוד, כתוב אני לא יודע. אמרתי, אם התורה לא יודעת, המפרשים לא יודעים, אז הכומר הזה ידע. בעצם, שאדם מתנהג בתמימות והולך עם בורא עולם בלי הבנה, בלי לחשוב שום דבר, הקדוש ברוך הוא מוביל אותו. זה חוקת התורה, זה נשים כנגד עינינו. אל תשנה מהתוכנית, אל תשנה מקיום התורה והמצוות, צמד למתכון. מה בורא עולם ציווה, מה חז"ל אמרו, כך אנחנו עושים. זה יחזק בנו את ההבנה שאנחנו לא מבינים כלום, לא יודעים שום דבר, ואז נתחזק באמונה וביטחון, ומכוח זה נזכה לגאולה שלמה. אמן כן יהי רצון.